חבר'ה, מה עם שיר מלששים? יאללה. וואי, תפתח הזה. אני יודע. נו. רק רוצה לי... לא, תפתח זה מטומטם. מה אתה חושב לעצמך? יש לכם רעיון יותר טוב? הכל בסדר, יש לי רעיון. משהו כזה זה. נה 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 נה. תבוא לפה תבין את הקלאסה. כל חניך מאושר. די עם השטויות האלה, תפסיק עם השירים האלה, די. חרוש טיפה. יש את ה... איך קוראים לשיר הזה? איך? מה אומר? טן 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 טה טן טן נווה הדסה קומונה לאג שיר מלששים נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? שנת שירות אגדה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין לא נורמנה, כן אני לא רוצה הביתה. נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? הקומונה הצגה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין בקלאסה, כן אני לא רוצה הביתה. שעון שלי מצלצל שהוא מתעורר בנס, חייב את הקפה אם לא אני קורס, קולט שמאחר אז אני מתאפס, עם הצרור על הדגמח אני מרגיש פלקס. חניכים עוד ישנים זה בקבוע, צועק להם דוברי אוטרה, הבוקר שלי לא רגוע, היי, מהשכמה, הבטן כבר מקרקרת, וואלה קרח אלך לגברת, מגישה לי את המקושקשת. דופק גז על המיול אבל נזהר, מרגיש מלך הכפר, המשק שלי מפואר. וואו, בכוורות הכיף לא נגמר, והדבש אני מכין יותר מתוק מסוכר. שוטלים וקוטפים בחממות במנז' איך הכל פה טעים. יש לי יין בוטיק, אוכל את התותים לא מפסיק. להיות המשק מחזיק. נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? שנת שירות אגדה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין לא נורמנה, כן אני לא רוצה הביתה. נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? הקומונה הצגה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין בקלאסה, כן אני לא רוצה הביתה. עובד בתחזוקה, אני שינשין חיה, משה ועודד סודרים כל בעיה. למה חם אני שוב מגיעה, מרימה את התפאורה מראש אני כבר מזיעה. מוצאת עצמי בבייקרי זה לא כדאי, אני שינשין אני אין כסף באשראי. הולך בכפר, פוגש מדריך רוח יקר, היום נגמר, יושבים בזולה עד מחר. החניכים של העליון, אצלי הם במקום ראשון. נאמבר 1 גל שחווה גם עוז, ברק סופה כרמל אלון. המלווים שלי נופיקי ודני הם בשבילי כמו ההורים. שישי פה בדיסקו כולם מרימים, רביעי ערב קומונה אף פעם לא שוכחים. קרוקס נהיה הסטייל החדש שלי, חדש שלי, יש מונה ולדימיר בכפר שלי. בכפר שלי חניכים צועקים לי שאני מלשין, אף פעם לא מבין אני לא דובר רוסית. נולד כאן, שירו פם גילו איתן, גיא גורזור ותותי, משמיול ואלמי, שנה לא נורמלית, הקומונה זה הבית. נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? שנת שירות אגדה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין לא נורמנה, כן אני לא רוצה הביתה. נווה הדסה, איך אתה עוד לא שמעת? הקומונה הצגה זה כל מה שחיפשת. אני שינשין בקלאסה, כן אני לא רוצה הביתה. פיינשטיין, דני פיינשטיין עולה, נה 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 פיינשטיין עולה